שלום לכולם, שמי רוני טקסטר ואני מורה להיסטוריה באולפנת עמית נוגה בבית שמש. ברוכים הבאים לשיעור נוסף במערכת השידורים הלאומית היסטוריה חמד. היום נדבר על אירוע מרגש ביותר, אירוע שמסמל את המעבר בין חיים יהודיים ללא מדינה כיישוב לחיים במדינה יהודית בארץ ישראל, במדינה ריבונית. אז מה הולך להיות לנו היום בשיעור? היום נדבר על דילמה לא פשוטה, על מצב בו התמודדה מנהלת העם ערב הקמת המדינה, כאשר מנהלת העם נדרשה להכריע בנסיבות הלא פשוטות שהיו בארץ באותה תקופה. אנחנו ננסה לבחון את הצדדים השונים בעמדות סביב הכרזת העצמאות, וננסה להבין כיצד קיבלו את ההחלטה על הכרזת העצמאות. בנוסף, אנחנו נצפה בסרטון מלווה ונענה על דף צפייה מצורף לסרטון בהתאם לערכת פרח בנושא מלחמת העצמאות. אז תשימו עליכם משהו חגיגי, כי אנחנו נתחיל את השיעור שלנו בהזמנה חשובה. אז יש פה חידה, לכבוד מה ההזמנה? אם תסתכלו מקרוב, תראו שההזמנה החגיגית הזאת זו הזמנה שבה התבקשו האנשים לשמור בסוד את תוכנה ואת מועד כינוס המועצה שהכריזה על הקמת המדינה. אנחנו יכולים לראות גם שיש פה כמה וכמה שאלות שואלות. ההזמנה הזאת זו הזמנה שנשלחה אך ורק ל-200 מוזמנים. וכשאנחנו מעיינים בה, אנחנו רואים כמה דברים מעניינים. קודם כל, ההזמנה מספרת שהאירוע החשוב של הכרזת העצמאות התקיים ביום וב, יום וב, ה' באייר, תש"ח, ה-14 למאי 1948, בשעה 4 אחר הצהריים, באולם המוזיאון, שימו לב, כתוב לנו בסוגריים, שדרות רוטשילד 16, שדרות רוטשילד 16 זה בעיר תל אביב. שאלה הראשונה שעולה פה זה מדוע אירוע כל כך כל כך חשוב ומרגש מתקיים בתל אביב ולא בירושלים. הדבר הנוסף שמעורר פה תהייה זה מדוע האירוע מתקיים ביום שישי בשעה 4. אמנם אנחנו רואים שהמוזמנים מתבקשים לבוא לאולם בשעה 3:30, כשהאירוע יתקיים ב-4, אבל שוב אני רוצה להעלות תהייה מדוע לקיים את האירוע דווקא ביום שישי, בשעה מאוחרת כל כך, ערב שבת, ואנחנו רואים שיש לנו פה באמת כמה וכמה חידות, ואני מקווה שבעזרת השיעור נגלה את התשובות לשאלות בהמשך. אז למוחרת החלטת האום בכ"ט בנובמבר שתקום בחלק משטח ארץ ישראל מדינה יהודית, פותחים הערבים במלחמת העצמאות. הבריטים עדיין כאן, אבל הם לא ממש מתערבים לטובתנו, ויש מלחמה קשה, מלחמה בדרכים, מלחמה בערים המעורבות, ירושלים במצור, והמצב מאוד מאוד לא קל. הבריטים, במקביל למה שקורה פה, מתארגנים לפינוי הסופי שלהם מארץ ישראל, וברור לכולם שמרגע עזיבת הבריטים, הדברים יעמידו את היישוב במבחן קשה ביותר, וזה בהחלט, בהחלט מצב לא פשוט. בינתיים, היישוב ממשיך להתכונן למצמאות. בתל אביב מוקמת מועצת העם שמונה 37 חברים שנבחרו על ידי ההנהלה הציונית על פי מפתח פוליטי וייצוגי. כמו בכנסת של ימינו, במועצת העם יושבים חברים מהחלק הימיני והשמאלי, יש לנו נציגים דתיים ונציגים חילוניים, ויש לנו את הנהגת היישוב ש צריכה להגיע להסכמה בדבר גורלו של היישוב היהודי. אנחנו רואים גם שיש לנו
גוף קצת יותר קטן ממועצת העם. יש לנו את מנהלת העם, כמו הממשלה היום, אז היא הייתה ממשלה זמנית, כי עדיין לא היינו מדינה, ובמנהלת העם יושבים 13 חברים, ובראשם דוד בן גוריון. בתוך המועצה, בשבוע האחרון לשלטון המנדט הבריטי, שהיה ברור כבר שהבריטים עוזבים, כפי שהם הודיעו, בין ה-14 ל-15 למאי, מתכנסת מנהלת העם לישיבה, כשעל הפרק עמדה שאלה הרת גורל. האם יש להכריז על הקמת המדינה ביום עזיבת הבריטים, ה-14 למאי, ה' באייר? אנחנו נראה כרגע קטע מהסדרה כל אנשים. הקטע מתאר הסרטון את שליחותו של משה שרת, שהיה ראש המחלקה המדינית בסוכנות היהודית לארצות הברית, ואת הישיבה של מנהלת העם, את ההתלבטות, הדילמה, האם אכן להכריז על הקמת מדינה יהודית ביום עזיבת הבריטים. אתם יכולים לסרוק את הברקוד שמצורף פה ולראות מהטלפון שלכם את הסרטון. לאחר הצפייה אנחנו נתייחס לשאלות שקשורות לסרטון. אז מבקשת שתצפו בו ותשימו לב לדברים שעולים. אחרי משהו כמו 30 שעות טיסה, כולל תחנות ביניים בכל חור באירופה, סוף סוף משה שרת לוחת בשדה דוב. החליפה והמעיל שהוא לבש לפני יותר מיממה בניו יורק מגרדים לו עכשיו, בחום של ערב מאי תל אביבי, ויש לו ג'טלג, או אם לדייק היסטורית, לופה לו עולג. הוא מת לנסוע הביתה, להתקלח וללכת לישון. אבל במקום זה, אשר מהשדה תעופה, נוסע לבן גוריון הביתה. בן גוריון פותח לשרת את הדלת ומעלה אותו לקומה העליונה. פולה מגישה להם תה ועוגיות, ושרת המקומט מספר לבן גוריון חוויות מאמריקה. הנשיא טרומן סרב לפגוש אותו, יהדות ארצות הברית הבריזה לו, לפגישה עם שר החוץ מרשל הוא כבר פחד ללכת, בצדק. ואז מרשל אומר לו, תשמעו, אתם בסך הכל ארגוני מחתרת, אם אתם תכריזו על מדינה, יפלשו עליכם צבאות סדירים, עם ארטילריה שאין לכם, עם שריון שאין לכם, עם אווירייה שאין לכם, זו תמונה אחרת לגמרי מאשר להילחם נגד כנופיות של פלסטינאים בצורה זו או אחרת. אנחנו נגד המלחמה הזאת, כי זה ייצור מצב של תוהו ובוהו, וזה יזמן כל מיני כוחות להתערב בסכסוך, מלחמת עולם כללית, אנחנו לא רוצים בזה. ואנחנו לא נסכים שבדולרים שלנו אתם תעשו מלחמה נגד רצוננו. שרת, שהיו לו 30 שעות טיסה לחשוב על העניין, אבל שאין ברירה, חייבים לקבל את ההצעה האמריקאית. בן גוריון מקשיב, ואז מבקש משרת שמחר, כשהוא מדווח למנהלת העם, שלא יביע את הדעה הזו. שרת התשוש מבטיח לו שכך יעשה. עכשיו הוא סוף סוף יכול ללכת לישון, אבל עכשיו הוא כבר לא יכול להירדם. הוא מבין שבן גוריון, עם האמריקאים או בלעדיהם, הולך על עצמאות. בן גוריון היה ער לכך שהערבים לא מאורגנים, ושתוצאת חוסר הארגון הזאת היא הסיכוי הגדול לניצחון במלחמה. נוצר עכשיו ברגע קצר מומנטום של התלהבות מאוד גדולה, יש נקודת יעד, נקודת היעד היא יציאת הבריטים, ובן גוריון העריך שכל יום שעובר משחק לטובת הערבים. יום רביעי בבוקר, 12 למאי, 3 ימים לסוף המנדט הבריטי, בן גוריון מתעורר, שם על עצמו חלוק ויורד למטבח. פולה מגישה לו את ארוחת הבוקר הדיאטטית שלו, קוצ'מוש. החומרים הדרושים, גבינה, לבן וסירופ פטל. הוראות ההכנה לערבב. יחד עם הדבר הזה, הוא צריך גם להקל את כותרות עיתוני הבוקר. קרבות קשים בגוש עציון, 8,000 ערבים נלחמים ליד שער הגיא, 30,000 יפלשו לארץ ישראל. מברק מעדכן אותו בהודעת הנציב העליון מהבוקר, המנדט הבריטי הסתיים כבר בלילה שבין ה-14 ל-15. הנציב יעזוב את הארץ ב-14, זאת אומרת, תשכחו 3 ימים, יומיים.
נשארו לו יומיים. הוא חייב להעביר החלטה במנהלת העם היום. אם אין החלטה על מדינה, נוצר חלל, שזה המצב החמור ביותר שיכול היה להיות. אחרי ארוחת הבוקר, כמו בכל בוקר, פולה מעלה אותו על המשקל. וכל הטקס הזה, החלוק, הדיאטה, השקילה, נשמע כמו החלות שמתגרף לקראת קרב מכריע. עשר בבוקר הוא מגיע לבית קק"ל לישיבת מנהלת העם, על הפרק לקבל או לדחות את ההצעה האמריקאית. פעם הראשונה, אבל לא האחרונה, הממשלה הישראלית מתלבטת מה לעשות עם הצעות של אמריקאי. גולדה מאיר מדווחת על הפגישה שלה עם המלך עבדאללה יומיים קודם. ניסתה לשכנע אותו לא לערב את הלגיון הירדני במלחמה, ללא הצלחה. אחרי גולדה, שרת מדבר. כמו שהבטיח לבן גוריון, הוא לא מביע דעה בעד ההצעה האמריקאית. יותר מי שהבטיח, הוא מעלה את החשד שמאחורי ההצעה עומדת התנגדות עקרונית של האמריקאים לעצם הרעיון של מדינה יהודית. בכל מקרה, עבדאללה בפנים, האמריקאים בחוץ, לא נשמע טוב. אנשי הצבא, ידין וגלילי מוכנסים לחדר, גם להם הם בשורות מסמכות במיוחד. ידין אומר שבמקרה של פלישה, היתרון של הערבים גדול. לנו הוא מעריך חסר נשק כבד וארגון מחדש של הכוחות. בן גוריון שואל אותו האם במקרה זה לא כדאית לנו שביתת נשק לשלושה חודשים, ידין מתחמק. זוהי שאלה שהתשובה עליה אחראית יותר מדי. את התשובה האחראית צריך כנראה בן גוריון לספק, אבל איזה מילה יש לו? פועל חקלאי במיל ששמירת לילה בסג'רה היא שיא הקריירה הצבאית שלו מול הפסימיות של אנשי צבא, ותיקים ומנוסים כידין וגלילי. בן גוריון לא נתן ניתוח צבאי. כוחו של בן גוריון היה, במושג האנגלי, לראות מה מעבר לגבעה. והוא מסביר שכמה שמצבנו רע עכשיו, הוא יהיה הרבה יותר רע אם לא נכריז על מדינה. כי כל עוד אנחנו לא מדינה, אנחנו לא יכולים לגייס את מלוא כוחנו. כי אם תהיה מדינה ותהיה ממשלה, אפשר יהיה לעשות צווי חירום, אפשר יהיה לעשות צווי גיוס, לא התנדבות, אפשר יהיה לגייס את כל המשק, לעשות אותו למשק חירום, והכוח שיש לנו היום, אפילו ללא עזרה עדיין מבחוץ, הוא יהיה הרבה יותר גדול. אחרי ניתוח המצב הזה, השר שפירא מבקש לצאת להפסקה. בן גוריון שואל שוב את ידין לדעתו על שביתת נשק. ידין עונה, אילו ה-15 במאי הוא לא עוד יומיים, אלא עוד חודשיים, הייתי שמח. ועם המסר הזה, החברים יוצאים להפסקה. או שחושבים שהם יוצאים להפסקה. בן גוריון לא מניח להם. אחד-אחד הוא תופס אותם במסדרון בשיחות שכנוע. איך אומר ציזלינג? הוא העמיד את אקדח ההיסטוריה היהודית מול הרקה שלי. ואמר לי, 2000 שנות היסטוריה יהודית ניצבים עכשיו מולך, אתה המחליט. זה היה מאוד לא נעים לפגוש אותו. כי היה לו כוח להישאר בדיון עד אינסוף. ואם דיון אחד לא הצליח, היה לו דיון שלי, מבחינת הוא היה דמוקרט. אבל היה לו כוח להטיש את כולם. אחרי ההפסקה, זהו, חייבים להחליט. לא ברור בדיוק איך זה קרה, ייתכן שנערכה הצבעה ממש, ייתכן שהנוכחים הביעו את עמדתם בדיון. בכל מקרה, 4 חברים רוצים לקבל את ההצעה האמריקאית, 6 חברים רוצים לדחות אותה. מספיק שאחד מהשישה היה מצביע הפוך. עד היום, יכול להיות שהם תקועים עם משטר הנאמנות של העם. אז אנחנו באמת ראינו חלק מהסרטון, החלק שהיה חשוב לי לצורך השיעור שלנו שתבינו יותר טוב את מהלך העניינים. אז בסרט... במקביל לישיבה הזאת מתקיים... אוקיי, אז בסרט באמת, בסרטון, הוצגה הדילמה האם להכריז על הקמת המדינה ולנצל את ההזדמנות ההיסטורית שנוצרה כשהאום אישר ליהודים להקים מדינה בחלק משטח ארץ ישראל, או לחילופין לחכות, כמו שארצות הברית דרשה מהנהגת היישוב, ולא להכריז עדיין על הקמת המדינה.
אז באמת, כמו שאמרתי, אנחנו מצרפים לסרטון שאלות, על חלק מהשאלות אנחנו נעלה עכשיו יחדיו, ועל חלק מהשאלות אתם תענו לבד כמשימת סיכום לשיעור. אז בואו נראה. ראינו את הישיבה של מנהלת העם ואת הדיון המורכב. בהחלט הייתה פה התלבטות גדולה. אנחנו רוצים להכיר את השיקולים של כל אחת מהעמדות בדילמה. השיקולים נגד הכרזת המדינה ביום עזיבת הבריטים, ואת השיקולים בעד. אנחנו נתחיל להתייחס לשיקולים נגד ההכרזה. אז בואו נראה. כמה ימים לפני סיום המנדט, חוזרת גולדה מאיר מביקור חשאי אצל המלך עבדאללה, אתם יכולים לראות אותו בתמונה. המלך עבדאללה בעצם מודיע לגולדה מאיר שהוא החליט להצטרף למלחמה לצד מדינות ערב האחרות, המלך עבדאללה, המלך ירדן. ולכן, פה אנחנו כבר רואים שהחלק הזה של המלחמה, חלק שבו הצטרפו ויפלשו מדינות ערב מיד אחרי ההכרזה, הולך להיות מאוד מאוד לא פשוט, יש להם צבאות מאומנים ויש להם ציוד, וזה חשש מאוד גדול. גם ארצות הברית דורשת לדחות את ההכרזה, ראינו שמשה שרת שם מהשליחות ואומר שארצות הברית דורשת להגיע קודם כל להפוגה בחזית הצבאית לפני שמכריזים על הקמת מדינה. יש פה גם שיקולים צבאיים נגד ההכרזה. יש חשש מאוד מאוד גדול מכך שליישוב אין יכולת עמידה מול הפלישה של צבאות ערב, וראש אגם, מי שהיה מפקד הצבא בפועל בתקופה זו, יגאל ידין, מעריך שהסיכוי להצליח במלחמה הוא רק 50%, והיישוב היהודי בהחלט, בהחלט לא היה במצב כל כך טוב מבחינה צבאית, ולכן היה חשש גדול מכך שהיישוב היהודי ייכשל ולא יצליח להגן על עצמו במלחמה. ומצד שני, ראינו שדוד בן גוריון היה נחרץ ולא הסכים לוותר. ראינו שבן גוריון ראה בהצעה להפסקת אש אסון ליישוב. הוא חשש שהפסקת אש רק תאפשר לערבים לנצל את הזמן להתחזק, והיישוב אך רק עלול להפסיק מכך. בנוסף, בן גוריון גם היה בטוח שהיישוב יכול לעמוד במתקפה, ובכך שנקים מדינה נוכל לעשות גיוס חובה ולהגדיל את הכוחות הצבאיים. והיה פה גם תחושה שזו הזדמנות, זה סיכוי חד פעמי להקים מדינה יהודית, להגשים חלום של 2000 שנה, הזדמנות שאולי לא תחזור על עצמה. אז בואו נראה איך התמודד דוד בן גוריון עם ההתנגדויות להכרזה. ראינו ש יש פה שיקולים בעד ונגד, ראינו שחברי מנהלת העם התלבטו קשות והתלבטו במשך שעות רבות, ומה עושה בן גוריון עם העובדה שהוא רוצה שכולם יצביעו בעד ההכרזה? אז דוד בן גוריון באמת לא מוותר, הוא נושא נאום נרגש בפני מנהלת העם ומדגיש שמצבנו יהיה רע אם לא נכריז על מדינה. כמו שאמרתי, כאשר נכריז על מדינה, אז המורל ביישוב יעלה, וזה רגע, רגע של עכשיו או לעולם לא. בן גוריון לא מוותר, ומשכנע באופן אישי את החברי מנהלת העם שהראו התנגדות. בעקבות דבריו של בן גוריון, בסופו של דבר התקיימה הצבעה, ורוב חברי מנהלת העם הצביעו בעד הכרזת המדינה. Okay? 6 היו בעד ו4 חברים התנגדו. אז אני רוצה להשאיר אתכם עם משימה לסיכום השיעור, אנחנו תכף נצא להפסקה, ואני מבקשת שתיקחו מחברת, את מחברת היסטוריה שלכם, ותענו על השאלות הבאות. חשוב מאוד שתסכמו לכם את הדברים, כדי שבאמת יישאר לכם סיכום
מהחלק הזה של השיעור, מהחלק שעוסק בדילמה על הכרזת המדינה, ואני מבקשת שתתייחסו לשתי השאלות הבאות. האם בן גוריון לקח סיכון בהחלטתו, מהו הסיכון שלוקח בן גוריון בכך שהוא משכנע ומחליט שצריך להקים מדינה על אף הסיכונים, ומה ניתן ללמוד מכך על תפקידו של מנהיג בשעה גורלית. מבקשת שגם תנמקו את התשובה. אוקיי? תנמקו כמה שאפשר, באמת שתוכלו אחר כך גם להסתכל ולחזור ולזכור את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה. אני רוצה להגיד לכם תודה על ההקשבה בחלק הזה, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחריה נחזור למעמד החגיגי של הכרזת המדינה. אז תודה שהשתתפתם בשיעור, ונשוב במהרה.